שלום למאזין. שלום. ערב טוב. ערב מצוין. עם מי אני מדבר בבקשה? מדבר אלי מזכון יעקב. כן. שלום וברכה. מה בפיך? יש לי שאלה שמסקרנתי לאחרונה. בבקשה. שאלתי את המנחה לפני כן, אני חוזר עליה. כן. האם התורה תומכת או שוללת חיים מחוץ לכדור הארץ? שאלה שנייה בהתאם לראשונה. ואיך התורה מתרצת את תופעות האב"מים? אם יש דבר כזה או שזה סתם חלומות באספמיה? ובכן, שאלה הראשונה שלך, התורה. כפי שאתה רואה בתורה שבכתב או בתורה שבעל פה, אין שום התייחסות לחיים מחוץ לכדור הארץ. מסופר בתורה שהקדוש ברוך הוא ברא את השמש ואת הריח ואת הכוכבים אשר אין סוף להם, לכולם שמות יקרא, כמו שאומר תהילים. והסיפור אומר לנו, אשר ביום השישי, ברא הקדוש ברוך הוא אדם אפר מן האדמה. איפה ברא אותו? כאן, על פני האדמה, אדם אחד. אין מסופר שהקדוש ברוך הוא ברא אנשים שונים, במקומות שונים, מסופר על אדם אחד. הלאה. אם כן, לא מצינו בשום מקום. בספר על החפץ חיים מסופר, ששאלו את החפץ חיים את השאלה, כי השאלה הזאת כבר מסיקה את האנושות בערך 170-180 שנה. החפץ חיים אמר כך, כנראה שאין, מכיוון שאילו היה סביר שרבותינו היו מספרים לנו. שהרי רבותינו, תנאים ואמוראים, נביאים, ראשונים, אחרונים, כל רז לא אניסלו. ואילו היה סביר שהיו כותבים את זה, מלמדים אותנו. אם כן, קרוב לוודאי שאין. הוא אמר כך, כך מסופר, כנראה שאין, מתוך שחזל לא לימדו אותנו. לגופו של דבר, אין זה מהווה שום בעיה עקרונית מבחינה הלכתית, תורנית, השקפתית. כלומר, גם אילו לי יצויר, שיש על איזשהו כוכב, ואין זה משנה לי אם זה נוגה או מאדים או פלוטו, יש לזה חיים, זה כלל לא נוגע לתורה. כבר אין בכך לא הוכחה ולא ראיה, לא סתירה ולא בעיה. כי זה לא עסקנו. זה לא עסקנו מה יש בקוסמוס. אם אלוקים ברא על כוכב שבתאי, יצורים, אינטליגנטיים, יותר מה שאנחנו, פחות מה שאנחנו, תולעים או ענקים כמו אוג מלך הבשן, מה זה נוגע לי? לי יש כאן עולם שבו אלוקים ברא אותי ואת כל בני האדם, בו אלוקים נגלה אל אבותינו וציווה אותנו לנהוג כך וכך. אם הוא ברא בעולמות אחרים, יצורים אחרים, מה זה נוגע לי? חוץ מהסקרנות האינטלקטואלית. כלומר שגם אילו נמצאו יצורים או ימצאו, אין בכך לא סתירה ולא הוכחה, לא בעיה ולא שום דבר, צריך לפתור אותו. אז יש, אז הוא עצור אותו. אבל סתם כך, לכן הערתי דברי החפץ חיים, אומר, חז"ל היו מספרים לנו. לגבי שאלה מספר 2, אב"ם, אתה יודע מה פירוש המילה אב"ם? עצם בלתי מזוהה. יפה. כל הזמן יש עצמים בלתי מזוהים, בשביל זה קיימים מוסדות של ריגול. כל הזמן יש גם בני אדם לא מזוהים, אתה יודע? קוראים להם מעולם התחתון, ועד מרגלים, וסוכנים, נכון? בכל מדינה, אנשים בלתי מזוהים. כן. אז בא שוטר, אומר, תן לי פרטים, תן לי תעודת זהות. אחרי יש עצמים בלתי מזוהים, שלמרות שתמה המלחמה קרה, אבל הסודות לא תמו. כשלקחו ישראלי, או יותר נכון אמריקאי, שריגל לטובת ישראל, ואיש לא מכחיש את זה, פולארד, ושמו אותו עד היום בבית האסורים בארצות הברית, הכל מודים, גם ישראל שהוא ריגל. כלומר, הריגול לא תם, ישנם לווייני ריגול, ישנו מטוס חמקן, אם אתה יודע מה זה, שנחשף לראשונה במלחמת המפרץ. זאת אומרת, מה שאני מבין, את הקו שאתה מוליך אליו, אם אני מבין נכון, זה, אם אני קורא לעצם בלתי מזוהה אב"ם, כן. בתיבות, לשייך אותו לדבר שטכנולוגיה מסוימת שנוצרה או נובעה מתוך כדור את עצמו, כן. שהיא חסויה,
יש כל הזמן... הממסד או הממשל וכל מדינה כלשהי מסתיר את העניין הזה ומשאיר את הדמיון של אנשים לחשוב ולעורר פנטזיות שזה מגופים חיצוניים, אבל בעצם זה טכנולוגיה שלנו. גם ארצות הברית, גם ברית המועצות, שאר המעצמות, מינו ועדות בלתי תלויות של אנשי צבא, של אנשי ביון, של פרופסורים, לבדוק את כל הממצאים, את כל החשדות, את כל הראיות לכאורה, את כל הסיפורים של אנשים, על אותם עצמים, אותן עקבות, אותן חלליות, כל מה שהיה. עד היום לא נמצא ולו קצה חוט אחד. זה לא מעניין. אני ראיתי כתבה לא מזמן בטלוויזיה בשם עובדה. היא מתייחסת, אמנם יש המון המון השערות בתחום הזה, אבל יש דברים מוחשיים שקרו גם בארץ עצמו, במושב קדימה לדוגמה, כן. שמראים אנשים עדי ראייה, והם נחשבים לאמינים, ולכל כן. מיני אנשים... כן, אתה מכיר את הסיפור, כן, כן ובכן. והם מראים למשל, נגיד כלב שנקרו לו את העיניים, ורופאים ופתולוגים מסוימים, אומרים את עצם ההכירה מסוימת של העין, של הקרק, של הזה, בשום טכנולוגיה מוכרת להם בארץ. או לדוגמה, כבשים... לעקור עיניים של כלב זאת בעיה? לא הבנתי. לא, יש איזה מין... הסתכלו במיקרוסקופ על צורת החתך. נו. והצילומים מראים כאילו שאין שום כלי או שום טכנולוגיה מסוימת. משהו מיוחד היה בחתך. או למשל, כבשים מסוימים שהוציא להם איברים פנימיים מסוימים. נו. שאם בצורה נורמלית רגילה, הפגר של הכבש או הבהמה השנייה האחרת, הייתה מתפגרת תוך חודש, או כן, פחות מזה, כן. היו מעקב אחרי הדבר הזה, והרגישו שזה מין כמו הקפאה עצמית, שאפילו אחרי חצי שנה עדיין נשמר על המצב הזה. כן. ועוד המון כל מיני תופעות מסוימות, בכל מיני מקומות, שלא כן. מצאו לזה הסבר, כן. כמו הפירמידות למיניהם, מה הפירמידות? פירמידות עשו בני אדם. כל מיני מסלולים למיניהם, שלא יודעים איך, בזמנם, בטכנולוגיה שהיו ברשותם, יכולים להפיק פרויקטים כאלה גדולים. אז הם לא נותנים. אני לא שאני חילוני זה, דרך אגב. כן, כן, זה לא קשור. אני זה מתקרן לא... כדי לא קשור... דם על להשיב לפיקורסות שבי לא... ומה... לא, אני לא חושב, הקדמתי לך שלדעתי זה כלל לא קשור לפיקורסות. גם אם יש לא, יצורים... לא, כי מה שאחד מהטיעונים שקראתי ספר חיצוני, נו. שכל ה... הם רוצים, מנסים כן. לאנוס תיאוריה מסוימת, כן. שכמו המלאכים שבאו לאברהם כן, אבינו כן, לשייך אותם לנושא הזה, כן. כמו המרכבה של אליהו הנביא לשייך לא, אותם לנושא הזה. לא, זה ספר מרכבות האלים, עזוב אותי, של פונטני, כן. זה תעזוב, אל תרבב, זה לא קשור לנושא. פונדני, לא, אתה מדבר איתי על פונדני, כן. לא, על רק זה, מאחד מהתיאוריות שלהם, לוקחים גם את זה. לא, זה לא צריך בכלל. בוא אני אגיד לך, בוא לא נערבב דברים. פון דניקן, או כל מי שיבוא ויספר לי על המלאכים של אברהם וכדומה, זה לא ממין הטענה כלל. עוד פרי מלך הבשן, מסיבה... בני הנפילים, בני לא, אלה מסיבה, שבאו עליהם. מסיבה פשוטה מאוד. אם בן אדם לא מאמין בתורה, הוא לא צריך להגיד שבאו מהחלל החיצון, הוא יכול להגיד בצורה פשוטה, זה סיפורי סבתא, והוא לא מאמין, נקודה. Mm-hmm. חסר דמיונות? כל הספרות של כל העולם העתיק מהודו ועד כוש, מנורווגיה, מסקנדינביה, הוא מלא בסיפורים דמיוניים על אנשים של 20 מטר או כל מיני סיפורים אחרים. אז מי שרחמנה ליצלן, אין לו אמונה בתנך, והוא יספר את זה שכל מיני סיפורי קדם ופינטוזים, הוא לא צריך לספר שזה בא מחלל. גם היום אתה תיכנס לכל ספר, תקרא שסופר מתחיל לכתוב מדע בדיוני, נכון? אז בא אליו מישהו, אז הוא ראה משהו, לא. בן אדם בשביל לכתוב ספר על מדע בדיוני, הוא לא צריך לראות דברים בלב, עם ציף עברי. אז בוא נעזוב את הנקודה הזאת, בוא נתמקד יותר נגיד כמו למלאכים או משהו כזה. אז אני חוזר ואומר. זאת אומרת, אם המלאכים התלבשו בגוף של אדם, משמע שמחוץ למערכת המושגים שלנו, של גוף גשמי, מארבע יסודות שלנו, יש מציאות, אולם לא במושגים שלנו, מחוץ לכדור הארץ. רגע, עוד הפעם. בתורה, אם תיקח את התורה כפשוטה, נכון? כתוב שבאו בני אדם לאברהם. כן. הרמב״ם בכלל דעתו במורה נבוכים, שכל זה היה חלום, מההתחלה ועד הסוף. כמו מלאכים? כן. לא. זה ויכוח גדול בין הרמב״ם לרמב״ם, אם זאת הייתה מציאות או שזה היה חלום. ומי שהחריב את סדום, מה זה היה?
לא ניכנס לפרטים, כן. עכשיו, לא ניכן, גם חלום. עכשיו נחזור לעניין. לכן אין כאן כלל בעיות בתחום האמונה. שיש מלאכים, זה אמונה שלנו, שכתובה בתורה שבכתב, שכתובה בתורה שבעל פה. אז זה שוב לא קשור לאבאמים ולחלל חיצון. רגע, רגע, בוא, אל תקפוץ מדבר לדבר. אז שיש מלאכים, זה אנחנו מאמינים. כי זה כתוב בתנך, כי זה בתורה שבעל פה. שמי שלא מאמין, לא מאמין. אבל אנחנו לא אומרים שזה בא מהאבאמים מחלל חיצון. אלה יצורים רוחניים שנבראו ביום השני לבריאת העולם, והם קיימים וחיימים. ומי שבעל מדרגה רואה אותם. ומי שבעל מדרגה מתקשר איתם. ומי שבעל מדרגה, הקדוש ברוך הוא שולח לו מלאכים גם היום ללמד אותו תורה וכן הלאה וכן הלאה. זה הכל. ואצל האדם השלם, וישלח יעקב מלאכים, מאן דאמר מלאכים ממש, אצל האדם השלם המלאכים הם שמשים. כלשונם המילה מלאך היא שליח. וליצורים רוחניים שקיימים כאן בעולם, ולא בשום אבם או בשום מקום נסתר. כך שזה לא קשור לעניין. ואותם מלאכים לא צריכים חלליות ולא להוציא עיניים של כלבים. זאת אומרת, זה ערבוב תחומים. מה שאני מבין מתוך הדברים, שבתוך עולמנו הגשמי יש מציאות רוחניות שפושטים צורה ולובשים צורה. המציאות הראשונה, שזה אתה שאתה מדבר איתי, אתה למעשה נשמה שנמצאת בגוף. נשמה שהייתה בעולם בצורה רוחנית לפני שנכנסה לגוף. ואם אתה יודע מה זה סיאנסים, אתה יודע מה זה סיאנס? Okay. יש אנשים, קוראים להם מדיומים, או בשפה של התורה, או וידוני, okay. שהם מסוגלים לתקשר עם נשמה. ואז אתה רואה כוס נוסעת על פני השולחן, למרות שיש לא נוגע בה. יש כוח רוחני, נשמה, שמזיזה את הכוס. ואף אדם לא טוען שהיא באה מהירח, שהיא באה מחלל חיצון. זאת ישות רוחנית. הלוצאטו מסביר בתחילת ספר דרך השם, הקדוש ברוך הוא ברא שני סוגי ישויות. ישות אחת אשר נשללת על ידי חמשת החושים, נראית, נשמעת, מורגשת, קוראים לה חומר. ישות אחרת, אשר היא לא פחות ממשית, אולי יותר אפילו, כי היא נצחית, איננה נשלטת על ידי חמשת החושים, איננה נשקלת, איננה ממוששת, איננה נראית, איננה נשמעת, קוראים לה רוח, והרוח מסביר לוצאטו. זה אופנים, חיות, מלאכים, רוחות, שדים, נשמות. שכולם פה? בדור, כן. ברור. סוגים, כולם פה, הקדוש ברוך הוא ברא אותם ביום השני לבריאת העולם, וכולם נמצאים פה, ולכל אחת מן הישויות תפקיד מוגדר במערכת. ואז אם יש לך באמת כל מיני תופעות, אז בספרי קבלה מדובר הרבה על מה שנשמות עושות. נשמות טובות או לא טובות, או מלאכי חבלה, או מלאכים טובים וכדומה וכדומה. הזכרת למשל שהמלאכים הפכו את סדום. כל מה שקורה בכדור הארץ, נשלט או בכל העולם, בכל החלל, על ידי מלאכים. מלאכים הם כוחות רוחניים שהקדוש ברוך הוא מינה אותם להפעיל את המערכות כולם. אין לזה שום קשר עם אבאמים, עם עצמים בלתי מזוהים, כי הם אינם כלל עצם שניתן לזהוי, לראייה. אבל הנוגע לענייננו, הרי יש דבר מאוד מדהים. ההיגיון, ההסתברות אומרת שהיית צריך לתפוס פעם איזה אבם על חם. היית צריך למצוא פעם איזה משהו שהתקלקל. תראה, גם שהיה חמאס, היה מרגל, הייתה פעולה כלשהי, נפל בורג. הפושע הכי טוב עוד לא עשה את הפשע המושלם. נשארה שערה, נשארה טיפת דם, נכון? קצה של חוט, נכון? הלו? נכון מאוד. האם שמעת פעם שאיזה אבם שכח בורג? שכח איזה מברג? שכח איזה נעל? יש כמה תיאוריות, אבל לא תיאוריות. שהשאירו כל מיני חומרים שלא מזוהים כחומרים שהם מכתבים של כדור הארץ. איפה תראה לי? זה כבר... שקמונה בחיפה. מה, יש את החומר הזה? יש אחת שחזרה בתשובה דרך אגב. לא, עוד פעם. עוד פעם, אני שואל, החומר הזה נלקח למעבדה ולא יודעים מהו? באיזה מעבדה אולי תגיד לי? יש
חקר, קודם כל, אב"מים בינלאומי. אז הוא מכיר את זה. ובכן, יש חקר אב"מים בינלאומי. ויש גם בארץ. מכיר את זה. אתה יודע מה זה? כן. אתה באדם חרדי? כן. קוראים לזה מויסד. זאת אומרת, זה לנוס את הדימיון על המציאות. לא, אתה יודע מה זה מויסד? יש לו תיבת דואר. זה אומר לך משהו? לא הבנתי. זה מוסד שמזה הוא מתפרנס. יש מוסד שמתפרנס מאב"ם. כן. הבנת? אז הוא ממנת את עצמו. הוא בונה את האב"ם, הוא מייצר את הפנטזיה, והוא מוכר את הכרטיסים. הבנת? אז הוא מוצא את החומר, והוא בודק אותו, והוא אצלו בכספת. אני רוצה למצוא שאתה תביא לי פרסום ממכתב ויצמן, מכון ויצמן, או מרפאל, מטכניון, או בוא נגיד בארצות הברית, ממסצ'וסטס, מאיזה מכון מדעי שהוא קיבל חומר שהוא לא יודע לזהות אותו, אחרי זה מדבר. אז יש ספרים שריצ'רד הול, אחד שהוא החוקר הראשי של הנושא הזה, והוא באמת, אבל מראה מסמכים של ה-CIA ו-FBI והרשות הסוכנות הביון הכללי, שמסבירה ומראה על תופעות מסוימות שהן נחשבות כסודי ביותר, והחוק ההתיישנות חלק על החיים, והוא מראה את המסמכים. טוב, אני עוד פעם לא ניתה לי. אני שאלתי עכשיו, תראה לי מסמך של מכון מחקר, לא CIA ולא כלום, של טכניון, של אוניברסיטה בארצות הברית, שראו אצלהם במעבדה חומר שהם לא יודעים מה מקורו. אז לא, אין. את זה לא, כי, יפה זה, נגמר. כי הם מתרצים את זה, כי הם לא רוצים ליצור פאניקה. לא, עוד הפעם, אותה גברת שמצאה בשקמונת החומר, שתלך מחר למכון ויצמן, ותביא אישור שמכון ויצמן לא יודע מה זה החומר הזה. מכון ויצמן איננו מטעם המערך, הוא לא מטעם הליכוד, ולא אכפת לו לעשות פאניקה. הבנת? נכון. למה הם לא מוסרים את זה? נראה לי שמסור. לא, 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 לא. לא, לא, לא. מוכר לך? מוכר לי הנושא. הם שומרים את זה. הנושא בקדימה מוכר לך? מוכר לי. אז זה גם, איך אומרים? סיפורים, סיפורים. סיפורים. טוב. כל זה, קוראים לזה בשפת... נאמר וסיפורים. קוראים לזה בשפת הגמרא. מתוך הכלל הבנתי, נאמר וסיפורים. ואפילו במידה והתאמת שזה נכון, אז מה? כן. זה בכלל לא קשור לדבר דתי, לכן... אני בכלל לא נמצא בעמדה של התגוננות. זאת אומרת, פעמים אתה ראה, בגלל שאתה דתי, ואתה זה, אתה מוכרח להודות שאין, כי... לא, גם אם יש, זה בכלל לא מפריע לדעת. אני מדבר איתך עכשיו סך הכל ברמה הגיונית, ניסויית, ואני טוען שכל העסק הוא כל מיני דמיונות שמעודד על ידי גופים שגם מתפרנסים מזה, והם הפוך מעוניינים ליצור פאניקה כאילו שהעסק קיים, אני אספר לך סוד, יותר מאות שנים מהאב"מים, האמינה האנושות בקיומו של חומר שקראו לו פלוגיסטון, שמעת על זה פעם? הלו, בימי הביניים האמינו שקיים חומר, עוד לא ידעו שקיים חמצן, הכימיה המודרנית לא הייתה ידועה, וחיו שקיים חומר פלוגיסטון. אתה יודע שמאות שנים היו בני אדם סבורים שאפשר להפוך מנחושת לזהב, קראו לזה אלכימיה, מאות שנים, והרבה אנשים התעשרו מזה, ועוד יותר הרבה ראשים נערפו מזה, כי הם הבטיחו למלך שיביאו לו את הזהב עוד שנתיים, עוד 20 שנה, המלך נתן להם מזכורת, הקימו מעבדות, הקימו מפעלים, בינתיים הם התעשרו, אבל אחרי 20 שנה שלא הוציאו זהב, אז ערפו להם את הראש. ההיסטוריה מכירה הרבה דמיונות, כל דור ודמיונותיו שלו. טוב. תודה שהתקשרת. דרך אגב, הערוץ הזה ממש מעשיר לי את החיים, וממש כיף לשמוע אתכם. דרך אגב, שאלה אישית, זה הרב בן פורת מאור שמח? נכון. אז אני הייתי בכמה שיעורים שלך, אח שלי למד אצלך. יופי. אוקיי. חזק ואמץ, תודה שהתקשרת. תודה רבה לך.